שלום, אנחנו פה עם דלתות מתקפלות במודיעין. יצרנו פה פינה ויציאה למרפסת. אז אני מראה לכם איך זה עובד. פותח, נפתח צלע אחד, יש פה פינה. גם הפינה פה באמצע אין פינה, אתה עובר פה חופשי, לא מפריע שום דבר. עכשיו בסגירה אותו דבר. ופה יציאה למרפסת, יש פה 5 כנפיים, הכל זז לצד שמאל. למי תקרה רצפה, מידה תקרה רצפה. יש לנו פה מעבר חופשי. המסילה פה, מסילה שחורה, לא מפריע במעבר. אתה הולך, אף אחד לא נופל פה, לא נתקל בשום דבר. תלם מבחוץ גם, אתה תקימה, ממש יצא מושלם.